מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מעגלים בזרם ישר. שאלה מספר 57. יש לחשב את המתח על פני כל אחד מהנגדים במעגל. נפתור את התרגיל. נחשב תחילה את R total. R total יהיה שווה ל-R1 שנמצא בטור ל-R2 שנמצא במקביל לשני נגדים בטור R3 ו-R4 ועוד R5. נציב את המספרים. R1 5 אום ועוד R2 שזה 9 אום במקביל ל-R3 ו-R4 שזה 12 ועוד 6. ולכל זה יש להוסיף את R5 שנמצא בטור. 4 אום. נקבל 5, 12 ועוד 6 זה 18, כלומר יהיה לנו 9 במקביל ל-18, ועוד 4. נקבל 5 ועוד 9 במקביל ל-18, נותן לנו 6 אום, ועוד 4 אום, ביחד זה ייתן לנו 15 אום. הזרם הכללי I total יהיה שווה ל-E חלקי R total, המתח המקור E הוא 90 וולט, וR total חישבנו 15 אום, יחד זה ייתן לנו 6 אמפר. כלומר, בנגד R1 זורם 6 אמפר, וגם בנגד R5. לפי כלל מחלק זרם, הזרם I2 יהיה שווה לזרם שנכנס, כלומר I total, כפול הענף הנגדי, שזה R3, 4 ביחד, חלקי סכום הנגדים, כלומר R2 ועוד R3, R4 שנמצאים בטור. נציב את המספרים. I total 6 אמפר שחישבנו, כפול R3, 4, R3, 4 ביחד זה 12 ועוד 6 זה 18, חלקי סכום הנגדים, כלומר 9 ועוד 18. זה ייתן לנו סך הכל 4 אמפר. כלומר, דרך נגד R2 זורם 4 אמפר, ובנגד R3, ששווה גם לנגד R4, כי הם נמצאים בטור, יהיה את ההפרש, כלומר I total, יהיה את ההפרש, כלומר I total פחות I2. זה ייתן לנו I total 6 אמפר, פחות 4 שזרם דרך הנגד R2, סך הכל יהיה 2 אמפר. נסרטט את שלט המעגל ונסמן את הזרמים בו. I total 6 אמפר מתפצל ל-4 אמפר דרך נגד R2 ו-2 אמפר דרך נגד R3 ו-R4. לאחר מכן הם מתחברים ביחד חזרה ל-6 אמפר דרך נגד R5. נחשב את המתחים של הנגדים. בנגד R1 זורם זרם I1 כפול התנגדות R1. הזרם הוא 6 אמפר, כפול התנגדות של 5 אום, ייתן לנו ביחד 30 וולט. המתח בנגד R2 יהיה שווה לזרם דרכו, כפול ההתנגדות שלו R2. הזרם הוא 4 אמפר, כפול ההתנגדות 9 אום, ייתן לנו סך הכל 36 וולט. בנגד R3, הזרם שלו I3 כפול ההתנגדות R3. הזרם הוא 2 אמפר, ההתנגדות 12 אום, לכן 2 כפול 12 ייתן לנו סך הכל 24 וולט. בנגד R4, זורם זרם I4 כפול ההתנגדות R4. נציב את המספרים, הזרם הוא 2 אמפר, וההתנגדות 6 אום. לכן סך הכל זה ייתן לנו 12 וולט. בנגד R5, הזרם הוא I5 וההתנגדות R5. הזרם הוא 6 אמפר כפול ההתנגדות של 4 אום, ייתן לנו סך הכל 24 וולט.